אנשים ברחוב מתפלאים איך בנות אצל החרדים מתחתנות בגיל 17. ובגיל 18 היא כבר אימא. אני אקח אתכם לבני ברק, ואני אראה לכם ילדות בגיל 7 איך מטפלות באחים שלהם התינוקים, מחתלות, מאכילות, מלבישות, מנדנדות, לוקחות את אח שלהם לגן. אתם לא מאמינים שזה יש דברים כאלה. היא הייתה אימא כבר בגיל 7. 8, 9, 10, בכלל, חבל לכם הזמן, מקלחות ילדים. לא ראיתם דברים כאלה בחיים שלכם. ברחוב? מן דחר שמה. אתה יכול לראות מקסימום ילדה מחתלת את הכלב. זה אתה יכול לראות. מי? מה? מי מתעסק עם ילדים? מי נותן לה בכלל? עולם אחר לגמרי. אז היא כבר אימא מגיל 7. גיל 17 זה אצלה כבר מאוחר. היא מחזיקה את הילד כמו אומנת, מומחית. ודאי, זה ילד ש... שנותנים לו ביטחון ונותנים לו דחיפה קדימה, אתה רואה אותו עושה דברים, אנחנו יש לנו בעיה. מתי תקנה לו את זה, הוא ילך עם זה. יש הורים שכל דבר מפחידים לילדים. את תקרא, אתה תהרוס את זה. למה אתה עושה כך? למה אתה מוריד לו את הביטחון? כך. תעשה בזהירות, בוא אני אעזור לך. בוא נסתכל עליך איך אתה עושה את זה. בוא נעשה את זה נפלא. יופי, עוד פעם, עוד פעם. תן לו ללמוד. למה אתה עוצר אותו? יש הורים את הפחדים שלהם, מעבירים לילדים שלהם. תיזהר, לא בוא. מה אתה? יש לך פרנוע, למה אתה מעביר אותו לבן שלהם? כן, למה? למה? מה יש לך? אני מפחד לשחות. אני לא מסוגל להיכנס למים לשחות. אני עברתי טראומה רצינית, אני טבעתי בים, וכמעט הטבעתי איתי עוד ארבע. אז מאז, אני, אין מצב שילמדו אותי לשחות, זהו. לא העברתי את זה לילדים שלי. כולם שלחתי לקרוא שחייה, כולם יודעים לשחות. אני לא יודע לשחות. אני מסכן. אני מרחם, מקדם בהם. ואני צריך... אם אני הייתי שחייה... שחייה גב, שחייה פרפר, שחייה חיפושית מצידי. הכרתי שחייה. אני צריך להביא לך את הפנים שלי? לא. שום פנים באופן לא. כך תחיה. למה שלא תהנה מהחיים שלך? שחייה. ודאי, תיזהר. אל תיכנס לי לים. בים אין גברים. תרגע. ים, בזהירות. יש גלים, יש בלגן, אתה בחוץ. אני חז את דגל שחור, שוגעים. זה לא, זה טיפשות. זה התאבדות.